ערב שבת שלום, חודש וחצי כבר בתוך המלחמה ותכף חנוכה. בשבת הקרובה אנחנו נקרא על החלום של יעקב, והוא יעקב נורא נורא מתפעל מהחלום הזה. אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. יעקב גדל בבית של אברהם, בבית של יצחק, הוא יודע שיש התגלויות אלוקיות. מה כל כך מפעים אותו בחלום? אני חושב שהסיבה היא הסיפור של הסולם. בדרך כלל שמים סולם כשרוצים לעלות למעלה. הסולם בחלום של יעקב זה סולם שהמטרה שלו זה לרדת למטה. הנה סולם מוצב ארצה, אתה מציב את הסולם למקום שלו אתה רוצה להגיע, וראשו מגיע השמיימה. ופתאום יעקב מבין שהתכלית של כל בית אברהם ובית יצחק והשנים שלו בבית שם ועבר, זה לא להישאר למעלה פרוש או מסוגר, אלא זה לרדת למטה, אל הארץ, ושמה להאיר את שם השם. אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי, במקום הזה זה המקום הממשי, הקונקרטי, העולם הזה עם כל הסיבוכים שלו. ולכן יעקב אבינו מתמלא בשמחה, מתמלא בכוחות ללכת לבית לבן, לחרן, למקום מאוד מאוד מורכב, ולהאיר שם את האור האלוקי. מלאכי אלוהים עולים ויורדים, זה לא הלוך וחזור, אלא זה המסע. הם עולים כדי לרדת. וככל שהם עולים יותר, ככה גם מסוגלים לרדת יותר ולתקן יותר. כי עומק התיקון והירידה הוא כגודל הפנימיות והעלייה שעלית לפני כן. ולכן באמת יעקב אבינו הולך לרדת ולהתעסק הרבה מאוד עם רמאים וגנבים ועם חרן וכולי, בגלל העלייה הגדולה מאוד שהוא עלה לפני כן, גם אצל אברהם, בבית אברהם, גם בבית יצחק, וגם יעקב הוא בעצמו. אנחנו כבר חודש וחצי מתעסקים בעומק של העומק של הרע. אין גבול לזוועות שאנחנו נחשפים אליהם, לדברים שאנחנו שומעים ורואים, בין אם זה באזרחות, בין אם זה בצבא, לעומק תאומות הרוע. אם הגענו לטפל בעומק תאומות הרוע הזה, הסולם מוצב ארצה, זה אומר שעם ישראל נמצא בפנימיות, במדרגה של טוב ואור מאוד מאוד גבוהה. מלאכי אלוהים עולים מאוד מאוד, עלייה מאוד מאוד גבוהה, שהוטלה על הכתפיים שלנו המשימה והשליחות לטפל ברוע הכל כך נמוך הזה. העלייה היא לצורך הירידה, והפנימיות היא לצורך תיקון החיצוניות, והקדוש ברוך הוא נמצא במקום הזה. מהו המקום הזה? המקום הוא המקום של התיקון, המקום של הפיכת העולם הזה למקום מתוקן, למקום ישר, למקום שהאור והטוב מאירים בו. ואור וטוב לא הולכים ביחד עם רוע וחושך. את החושך ואת הרוע צריך לבאר מן העולם, את האור ואת הטוב צריך להנחיח בתוך עולם התיקון. שבת שלום אחי ורעי, חזק, חזק ונתחזק, בעד עמנו, בעד הרי אלוהינו, ובעד אחינו ואחיותינו. שבת שלום.